אך, תראה איזה יופי בסוף. יותר מדי מבריק. יותר מדי יפה, זה הבעיה. תראה איזה ברק. וזה יהיה ככה מבריק. זה לא... זה לבן מבריק, לא מת. אתה יודע שפעם ראשונה שעברת את העבודה הזאת? תראה, תראה את הברק, תראה איזה חלק. מה אתה עובד? תראה, תראה, תראה איזה חלק. למה? בסוף יוצקים את החומר, אני אומן עם המברשת. אז מחליקה. כן, כמו שפחת, כאילו מקליט את המזה. על הכל, אבל שכבה דקה. אם אתה עושה הווה זה, ירד. כן. כאילו כמו לקה. אנחנו שאתה צובע, אתה עושה לקה כזה. לקה כזה, אני אגיד לך, כמו דלת שעושים חמור, שמים שתי חמורים וצובעים דלת, יצא לך? כן. אותו דבר. אז אתה שופך את החומר ועם המברשת. זה שנותן לו את החלק הזה מבריד. תשמע, אני צובע שיש מטבח כאן, הרבה. זה אומנות. אתה יודע מה זה? שיש מטבח. זה אומנות, אני אומר. זה אומנות. צריך יד, צריך יד. כן, כן, ואהבה, אהבה. כן, אוהב את זה. כן, אוהב עם הנפש. מפה שזה יצא, לא מהיד. לא, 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 מפה, מפה. כמו שאתה עושה ציור. כן. כל דבר גם שוכר זה אומנות. מה, זה לא אומנות? זה אמא של האומנות. כל דבר.